בעזרת השם נעשה ונצליח. היום אנחנו ניתן איזה סגולה, אבל שמועילה הרבה יותר מכל סגולה אחרת. איזה משהו שבעצם כל אדם מחפש. אין אדם שלא מחפש חיים טובים, אין בן אדם שלא מחפש ילדים טובים, אין בן אדם שלא מחפש עשירות. גם מי שיגיד לך שהוא לא מחפש עשירות, עזוב, תבוא לו עם מיליון דולר, תגיד לו תיקח, הוא מתווכח איתך. עזוב, ברוך הבא, יש לך עוד אחד כזה. אז כולם רוצים פרנסה בשפע וחיים טובים ובנים טובים. איך באים ועושים את זה? אז היום אנחנו נבוא ונגלה את הסגולה שבטוח עובדת. זה לא איזה סגולה שאתה יודע שלא יודע, לא עבד לי, כן עבד לי, לא הסתדר לי, לא בדיוק עשית. יש כאלה סגולות, הבן אדם עושה את הסגולה, בסוף אומרים לו, כן, אתה יודע, שכחת למצמץ בעיניים כשעשית את הסגולה, אתה צריך לחזור הכל מההתחלה. כל מיני המצאות. פה לא, זה סגולה ברורה ובדוקה, הכל ממקורות חז"ל, בסייעתא דשמיא. וכשאדם הולך לפי מקורות חז"ל, זה עם דוקומנט, זה עם שטר. אנחנו נתחיל בדברי הילקוט שמעוני בשמואל, רמז עין זין. שם הילקוט שמעוני מספר על אלקנה. אלקנה הרי היו לו שתי נשים, פנינה וחנה. לפנינה היו ילדים, לחנה לא היו ילדים. חנה הייתה מצטערת, בסוף זכתה והולידה את שמואל. אז כולם יודעים, כנראה בזכות התפילות שלה, אל הנער הזה התפללתי. המדרש מגלה לנו משהו אחר. המדרש מגלה לנו משהו אחר לגמרי. איך שמואל נולד. אלקנה ואשתו, מספר המדרש, בניו ואחיותיו וכל קרוביו היה מעלה עמו לרגל. כשהוא היה עולה לרגל, היה עושה, מביא את כל הג'מה, את כל השכונה, כל הקרובים, כולם. ואיפה ישנים? לא בבית מלון. באים ולנים ברחובה של עיר. עכשיו אלקנה היה מפורסם, היה חשוב מאוד, והייתה מדינה מרוגשת, והיו שואלים אותו, להיכן תלכו? מה אתם באים, ישנים בעיר, עושים מועלים? מה אתם עכשיו מפגינים כנגד ראש הממשלה, כנגד הנשיא, היה גניבה בבחירות, בשביל מה באתם? בשביל מה? בלגן, ישנים בה ברחוב? והם אומרים להם, לבית השם שבשילו יש לנו משכן, שמשם תצא תורה ומצוות. ואתם, למה לא תבואו איתנו ונלך יחד? כל מקום שהם היו באים, ישר משכנעים את אנשי המקום, למה שלא תבואו איתנו? מיד עיניהם משגרות דמעות. והאנשים היו מתחילים לחשוש, מה, נלך איתכם? יש לנו עבודה, יש לנו דברים, אנחנו רוצים, אבל קשה לנו, לא יודע. וישר הם היו משכנעים אותם. אומרים להם, כן, תבואו איתנו לבית השם, לשילו, תשמעו שם תורה ומצוות, תתחזקו, תבואו. לשנה הבאה כבר 5 משפחות הגיעו. לשנה אחר כך 10 משפחות. עד שהיו כולם עולים. ובדרך שהיה עולה שנה זו, לא היה עולה שנה אחרת. למה? יש מקום שעוד לא הגעתי. אז פעם הוא היה עובר דרך נתניה, ודרך טבריה, ודרך אילת, ודרך... למה? להגיע לכל מיני מקומות, לשכנע אותם ולפרסם. יש בית מדרש, יש משכן, יש תורה, יש יהדות, יש בית השם. תעצרו מכל העבודה נוראה הזאת של הבצע, של הכסף, של התאוות, של המשפחה, של הבלבולים. יש בית השם. והוא גרם שכולם יהיו עולים למשכן שילה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אלקנה, אתה הכרעת את ישראל לכף זכות, וחינכתם במצוות, וזכו רבים על ידיך. אני אוציא בן ממך שיכריע את ישראל לכף זכות, ויחנך אותם במצוות. הלמדת שבשכר אלקנה שמואל. אומר המדרש דבר מפליא. חנה התפללה, אבל התפילות לא מספיקות בשביל להיוולד, בשביל שיצא ילד כמו שמואל. התפילות והצער והבחיות והדמעות זה טוב, זה נחמד. אבל הרבה מתפללות, אבל לא זוכות לשמואל. שמואל זה ילד של זיכוי הרבים. אתה חינכת את עם ישראל במצוות, אתה הכרעת את עם ישראל לכף זכות וזכו רבים על ידיך, אני יוציא ממך בן שיכריע את ישראל לכף זכות ויחנך אותם במצוות. כמה אנשים לפעמים תורכים בחינוך ילדים? כמה כספים רושמים אותם, מתפללים עליהם, צומות, תעניות,
יש לך פה ערובה בטוחה. בשכר אל קנה שמואל. זה בנים. וי, סימנו וי. מה עם פרנסה? ראיתי בספר פז רב של הרב פנחס אביחי, שיהיה בריא, בפרשת וזאת הברכה, על הפסוק בספר דברים, פרק למד ג' פסוק י', יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל, ישימו כתורה באפיך וכליל על מזבחיך. מה הסמיכות של הפסוקים בין יורו משפטיך, אלו שבאים ומלמדים את המשפטים, את החוקים, מחזירים בתשובה, מזכים את הרבים, לישימו כתורה באפיך? מה הקשר בין זה לזה? אז הוא מביא מה שרבנו האריז"ל כותב בשער הכוונות, בדרושי תפילת השחר, עמוד פ"ט, שאדם שמחזיר לבני אדם בתשובה, מעלתו כקטורת. מה זה אומר? האדם שבא, אדם רוצה היום לבוא ולהקריב קטורת, שזה נחת רוח לקדוש ברוך הוא, מה הוא עושה? מחזיר בתשובה. מחזיר בתשובה. וכשהאדם בא ומחזיר בתשובה, הוא זוכה לבוא ולחשב לו כמקטיר קטורת. והרי אמרו בגמרא במסכת יומא בדף כ"ו עמוד א', שהקטורת מאשרת. הקטורת היא מעשירה, לכן אף פעם לא שנה באדם. בן אדם שעשה פעם אחת, זהו, צא מהגורל. לכן כל פעם שהיו באים ועושים גורל, חדשים לקטורת בואו ואפיסו. אדם חדש, שאף פעם, למה אתה כבר זכית במיליון? מה אתה רוצה עוד פעם? אז הוא אומר, זה הסמיכות, אם אתה יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל, הדרגה שלך כמו ישימו כתורה באפיך וכליל על מזבחיך, ואתה גם כמובן תהיה בדרגה הגבוהה של הפרנסה ושל העשירות. אז יש לנו בנים טובים, ויש לנו עשירות. מה עם חיים? חיים טובים, שלא יציקו הגויים, שלא יבואו ויתעללו בו ויפריעו לו ויעשו צרות. הרי אדם שיש לו כסף וילדים טובים, אבל פתאום נופל עליו מס הכנסה, פתאום נופל עליו כל מיני גזרות, כל מיני צרות, כל מיני בעיות, מה זה שווה? את זה אנחנו נלמד מדברי הספורנו בפרשת שבוע, בפרשת תולדות שבוע שעבר, בפרק כ"ו פסוק ב', מגיע הקדוש ברוך הוא ומתגלה ליצחק. יצחק אבינו, הבן של אברהם אבינו, זה היה הרי אחרי סיפור העקדה. מה קורה? וירא אליו השם ויאמר אל תרד מצרימה. היה רעב בארץ, יצחק רוצה לעזוב את ארץ ישראל, אומר לו הקדוש ברוך הוא אל תרד מצרימה, גור בארץ הזאת ויהיה עמך, ואברכך לך, לזרעך, והרביתי את זרעך. ואז הוא אומר, אתה יודע למה תקבל את כל הברכות האלה, ואת כל הישועות והכל? עקב, בגלל, אשר שמע אברהם בקולי, וישמור משמרתי מצוותי, חוקותי ותורותי. הוא אומר, אתה יודע למה? כיוון שאתה הבן של אברהם אבינו. ואבא שלך, מה הוא עשה? שמע בקולי, שמר את המצוות, שמר את החוקים, שמר את התורות. בזכות זה אתה תבוא ואתה תקבל את כל הישועות. שואל הספורנו, מי היה הספורנו? רבי עובדיה ספורנו, היה מגדולי חכמי איטליה. הוא נפטר בסביבות השנים ה' אלפים רש מ' ג', אחרי 1550 למניינם. הוא היה גאון בכל קנה מידה, רב ורופא ועשיר ובעל חסד גדול. והוא שואל שאלה פשוטה, איפה כל הזכויות של יצחק? שכחת שהוא לפני רגע עקד את עצמו, היה מוכן למות על קידוש השם? שכחת? תגיד לו, עקב שמסרת נפשך על קדושת השם, עקב שאתה באת ואתה עמלת בתורה, לא, מה, חסר זכויות? מה אתה אומר? אתה יודע מה? בזכות אבא שלך. מה, יצחק כלום? עוד יותר הוא שואל, מה קורה? עד עכשיו, היה לו הרבה הפרעות ליצחק. הרבה הפרעות. באו הפלישתים, מציקים לו,
באים, סותמים לו את הבארות, עושים עניינים, ימינה, שמאלה. זה כל מה שכתוב. עד פרק הו, פסוק כ"ה, כתוב את כל הצרות שיצחק עובר. אז בסדר, הקדוש ברוך הוא מבטיח לו, בסוף יהיה טוב, אבל בינתיים הוא סובל. מנגד, אצל אברהם אבינו, כולם מכבדים אותו, נשיא אלוקים אתה בתוכנו, אפילו שאפרון היה אחד בפה ואחד בלב. אבל חז"ל אומרים שבאותו יום שאפרון דיבר עם אברהם אבינו, כבר מינו את אפרון לבוס עליהם. אפרון, זהו, אתה, למה אברהם דיבר? כולם היו מכבדים אותו. אומר, אצל יצחק מסכן עובר טרור. חופר באר, סותמים לו את הבאר. חופר עוד באר, סותמים לו. בא לגור פה, חוסמים לו. בא ל... למה, למה, למה? עקדת יצחק, זה לא מספיק חשוב. אומר הספורנו, ואנחנו נקרא את לשונו, איזה מילים נוראות הוא כותב. והנה ליצחק תלה בזכות אחרים אתה. אומר ליצחק, הוא תלה את כל הזכויות הללו עקב אשר שמע אברהם בקולי. לא בזכותו, למה? וזה היה קודם שהתעורר יצחק לקרוא בשם השם. אומר, באותו זמן יצחק עדיין לא פתח את ארגון בעזרת השם, את חברה לזיכוי הרבים, עוד לא, עוד לא. בינתיים אני צריך עכשיו להישאר, ללמוד, עוד לא פתח. אז מה הקדוש ברוך הוא? בסדר, מסרת נפשך, שלך. אבל זה לא מספיק זכויות. בינתיים יהיה לך צרות, יהיה לך בעיות, יהיה לך איסורים, כל מקום שאתה תרצה לבוא לשבת, יבואו הפלישתים, הפלסטינים, יפריעו לך, וגם אם אני מבטיח לך ברכה, זה רק בגלל עקב אשר שמע אברהם בקולי וישמור משמרתי, מצוותיי, חוקותיי ותורותיי. כי אבא שלך, אברהם, היה מזכה את הרבים, אתה לא. אתה אין לך עדיין את הזכויות. מתי התעורר יצחק? אחרי כל הבלגן שהוא רואה מה שעושים, הפלישתים, עבדי אבימלך, עושה, בארות ועוד פעם, עושה בארות ועוד פעם. מה קורה? אומרת התורה בפרק כ"ו, בפסוק כ"ה, ויבן שם מזבח, ויקרא בשם השם. פה הוא החליט לפתוח את הארגון שלו. מה זה ויקרא בשם השם? לפרסם מלכותו בעולם. מיד, מה השם, מה השלב אחר כך? אבימלך, השונא שלו הגדול, וכל הפלישתים, וכל האלו שהציקו לו כל הזמן, פסוק כ"ו, באים לבקש ממנו סליחה, רוצים לעשות איתו שלום. אומר הספורנו, אתה יודע למה? כי עכשיו הוא קורא בשם השם. ממשיך ואומר הספורנו, ואברהם היה עוסק בזיכוי הרבים, לכן תלה בזכותו. אמנם ליעקב לא תלה בזכות אחרים כלל. אומר, אתה יודע למה ליעקב לא תלה בזכות אחרים? כל מה שיעקב קיבל? כי הוא אמנם מנעוריו יושב אוהלים ללמוד וללמד דעת את העם. אומר, יעקב כל החיים שלו היה ללמד תורה. לבוא ללמד תורה, לזכות את הרבים. בפרט באוהלי שם ועבר, ששם עלו כל מבקש השם בלי ספק. זאת אומרת, יעקב אומר, כל התכלית שלו היה לבוא ללמד אחרים, לזכות הרבים. לכן יעקב לא צריך זכויות, מי היה אבא שלו, מי היה סבא שלו. אז יש לנו בני חיי ומזונה, בנים, מזונות וחיים. וכשנדקדק, נראה שכל הדברים הללו כתובים בסייעתא דשמיא בזוהר הקדוש, בספר שמות, בפרשת תרומה, דף קכ"ח עמוד ב'. הזוהר הקדוש כותב כאן דברים נוראים, נוראים על הדבר הזה. קודם כל, הזוהר הקדוש אומר לך כלל. אתה רוצה לדעת אם יש בן אדם שהקדוש ברוך הוא שוכן בתוכו? הרי הרבה אנשים, אתה לא יודע אם הם שקרנים, גנבים, נואפים, רוצחים. יש לך סימן, תאר לך אם היה לך רנטגן. כל בן אדם, איך שאתה מתחיל לדבר איתו, אתה יודע אם הקדוש ברוך הוא שוכן בתוכו או לא. האם השכינה נמצאת עליו או לא. אי אפשר לראות היום שכינה. אומר הזוהר, אני אתן לך סימן. את הסימן הזה אתה יודע לסנן אנשים מהיום. אומר הזוהר, פרשת תרומה, דף קכ"ח עמוד ב', ומנאי הדינן דאקוד שבריחו יתראי בה ושבי מדורי בה, בעברית. ומאין אנו יודעים שהקדוש ברוך הוא רוצה באדם הזה ושוכן בו? קדחמינן, כשאנחנו רואים דראותא דאהו ברנש, שהרצון של האדם הזה, התאווה של האדם הזה,
למרדף ולהשתדלה בתרדק ותשבריחו בליבי ובנפשי ובראותי. כשאנו רואים שרצונו של זה האדם לרדוף ולהשתדל אחר הקדוש ברוך הוא בליבו ונפשו וברצונו, ודאי תאמן יד אינן דשר יבא שכינתה. ודאי מזה אנחנו יודעים ששורה בו השכינה. אם אתה רואה את הבן אדם הזה שמה שהוא מבקש זה לבוא ולהשתדל אחר הקדוש ברוך הוא, לבוא ולזכות הרבים, להפיץ תורה, אתה יודע שהשכינה בו. ואז אנו צריכים לקנות את זה האדם בכסף מלא. מה זה לקנות את זה האדם בכסף מלא? אומר הזוהר הקדוש, את האדם הזה אתה צריך לבוא ולקנות אותו בכסף מלא. כמה עולה להיות חבר שלו? כמה עולה לבוא ולהיות איתו ביחד בקשר תמידי, לבוא איתו, לפעול איתו? כמה? יש מחיר? אם יש מחיר תשלם את זה. למה? כיוון שהאדם הזה זה האדם שהשכינה בתוכו, זה האדם שהקדוש ברוך הוא בתוכו, זה אדם שלא מחפש ביזנס, זה אדם שלא מחפש כבוד, זה אדם שלא מחפש יוקרה, זה אדם שמחפש איך לבוא ולפרסם שם השם בעולם. ואם האדם הזה זה מה שהוא מחפש, תדבק באדם הזה, תבוא ותיכנס בכל הכוח כמה שאתה יכול בתוך הלב של הבן אדם הזה. זה חידוש עצום שאומר הזוהר. ממשיך הזוהר הקדוש ואומר דבר מופלא, ובוא תקיים, ובאדם הזה תקיים וקנה לך חבר בכסף מלא. צריך לקנותו בגין למזקי בשכינתה, כדי לזכות בשכינה השורה על חברו, כדי לבוא ולזכות בשכינה הזאת השורה על חברו. ועד כדי כך צריך להשתדל בכל יכולתו לקנות אותו לחבר. אומר הזוהר הקדוש דבר מופלא, אם אתה רואה את הבן אדם הזה שמה שמעניין אותו זה לרדוף ולהשתדל אחרי הקדוש ברוך הוא, והוא בכלל דורש השם, דורשי השם לא יחסרו כל טוב, זה לא רק לדאוג לעצמו, יושב לומד בבית ושלום, הוא בא ובאמת דואג לקדוש ברוך הוא. מה זה דואג לקדוש ברוך הוא? משיב בנים מאבון, מחזיר בתשובה. אומר בן אדם כזה תהיה חבר שלו הכי טוב, תדבק אליו, לא משנה כמה עולה לקנות את החברות שלו, תשקיע בו, תן לו כסף, תן לו, העיקר שיסכים להיות איתך. יגיד לך אין לי זמן, אני עסוק, אין לי זמן, אני רוצה אותך. למה? כי על ידי זה אתה זוכה להשראת השכינה. ומוסיף הזוהר ואומר, כמו כן הצדיק ההוא צריך לרדוף אחרי הרשע ולקנות אותו בכסף מלא. אומר לך יש לך איזה רשע אחד, אתה רואה אין בינו לבין התורה כרחוק מזרח ומערב, אבל אתה יודע הדולרים מצלצלים אצלו, אתה בוא תגיד לו, אתה יודע מה, אתה מוכן לקבל לעצמך לסיים שס בשנה, תן לך 10,000 דולר. אתה בטוח? כן. מה זה אומר? אומר זה אומר שאתה יושב לומד כל יום 7 דפי גמרא. זה אומר שכל השנה הזאת לא רק שאתה לא חוטא, אין לך זמן גם לחשוב על חטא. אתה מוכן? אומר הזוהר הקדוש, אם אתה עושה כזה דבר, אתה מצליח להחזיר אותו בתשובה, ואתה מעביר ממנו את הזוהמה של האבונות, ואתה מכניע את הסתרא אחרא בעצמו. השם מרחם. להתעסק עם הסתרא אחרא זה נורא ואיום. כי הסתרא אחרא נקמן. הוא ואשתו השם מרחם. מה שאומר האור החיים הקדוש בחלום. שהוא נלחם עם הסתרא אחרא, עם הזכר הוא הצליח. אבל עם הנקבה היה לו מאוד קשה. וכשאדם בא ועושה, אומר אתה מצליח לקפות אותם בדבר הזה. ועל ידי זה יעשה ויתקן את נפשו של הרשע. שאז יהיה נחשב לו כאילו הוא בראו. בראת אותו. וזהו שבח שיתעלה בו כבודו של הקדוש ברוך הוא יותר משבח אחר. ולפי שהוא גורם להכניע את הסתרא אחרא ולהעלות כבודו של הקדוש ברוך הוא, הוא זוכה להיות בדרגה של אהרון הכהן, שעל אהרון הכהן נאמר הפסוק במלאכי פרק ב' פסוק ו', ורבים השיב מאבון, ולכן הקדוש ברוך הוא קראת איתו ברית. ועכשיו אומר הזוהר הקדוש, מה השכר של אותם מזכי הרבים? תחזי כל מן דאחיד בידה דחייביה ותו לגבי. כל מי שאוחז ביד הרשע ומשתדל איתו שיעזוב את דרך הרע, הרי הוא עולה בשלושה עליות. אנחנו נקרא ישר את התרגום בעברית.
מה שאינו עולה אדם אחר על ידי מצוות אחרות. לא משנה איזה מצווה תעשה, אתה לא תצליח לעלות לדרגה לשלושה מדרגות עליונות שהאדם מזכה את הרבים. דבר הראשון, גורם להכניע את הסתרה אחרת תחת הקדושה ולהוציא את כל אותם הנשמות שבלה הסתרה אחרת. הדבר השני, גורם שיתעלה שכבודו של הקדוש ברוך הוא, כי כבוד גדול הוא למלך, כשבנו שנשבע אצל עבדי המלך ובא אחד ופודה אותם ומחזיר לאביו המלך. הדבר השלישי, גורם לקיים את העולם בקיומו למעלה ולמטה, כי כשהמלך בשמחה וברצון טוב על עבדיו, על ידי התעלות שמו הוא מטיב לכולם. מה הוא זוכה האדם הזה? ועל האדם הזה כתוב בספר מלאכי בפרק ב' פסוק ה', בריתי הייתה איתו החיים והשלום, ברית קיום העולם הוא על ידו, לפי שרבי משיב ומעבון. לכן שכרו יהיה שכר שהקדוש ברוך הוא ייתן לו חיים ושלום, ויזכה לראות בנים לבניו. איזה בנים? צדיקים, כמו שאמרנו. וכל בעלי דינים אינם יכולים לדונו בעולם הזה. אין, יבואו מקטרגים, בוא נה, בן אדם הזה עשה פשלה פה, עשה פה, פה, אל... אין, הקדוש ברוך אומר להם, תעני דיבור. ובעולם הבא, הרי הוא נכנס ביוד בית שערי הרקיע, ואין מי שימחה בידו. נכנס איפה שהוא רוצה. כל השערים, כמו שהגמרא מספרת על רבי חייה, עולה לבד, יורד לבד, למה? הוא היה מזכה את הרבים רבי חייה. לא לזכה את הרבים רק בישיבה, כי באים אליך, הולך, פותח ישיבות איפה שאין. פה צריך לפתוח איזה מדרשה לבנות שלא התקלקלו, פותח. פה צריך לבוא ולעשות איזה ישיבה, עושה. פה צריך לבנות איזה בית כנסת. יש כסף, אין כסף, עזוב, יש כאן הצלת נפשות. ואותם ה-12 שערים הם שערי חלות הגן עדן, שהם זה לפנים מזה. זה דרגות של קדושה, פנים, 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 פנים. הבן אדם נכנס, יש לו מאסטר, מפתח מאסטר. מה זה? זיכוי הרבים. ושם יושבים בעלי מקרא, בעלי משנה, כל הצדיקים, וניתן לו רשות להשתעשע עם כולם. איזה מדור אתה רוצה להיכנס? מה אתה בוחר? תבחר, כנס. ועליו נאמר הפסוק בתהילים, פרק קי"ב, פסוק ג', גיבור בארץ יהיה זרעו, דור ישרים יבורך. ועליו יתקיים הפסוק, הון ועושר בביתו, וצדקתו עומדת לעד, זרח בחושך אור לישרים, לא יוכלו בעלי הדינים לדון אותו. הרב גלינסקי היה אומר שהוא קיבל מתנה מהקדוש ברוך הוא, לבוא וכשמישהו לוחץ לו את היד, לבוא ולהרגיש האם אותו בן אדם עובר עבירה או לא. אומר, אבל חוץ מהאדם שהיה מזכה את הרבים. אומר, אדם כזה לוחץ את היד, לא מרגיש כלום, לא יודע, לא יודע כלום. על זה הוא אמר, זה מה שכתוב במשנה באבות בפרק ה' משנה י"ח, כל המזכה את הרבים, אין חטא בא על ידו. על ידו דווקא. כי ביד אפשר להרגיש מי שאדם קדוש. אבל אדם שמזכה את הרבים יש מסך. למה יש מסך? הקדוש ברוך הוא אומר, תקשיב, אם יהיה לו עבירות, יבואו המקטרגים יקטרגו, אבל הם לא יכולים לקטרג עליו. כי הוא מזכה את הרבים. לכן מה נעשה? נמחוק לו את העבירה. בשביל מה נבוא ונעשה? עזוב, בוא נעשה חיים קלים. כמובן, לא מדובר בבן אדם שחוטא עכשיו במזיד ופרש, יצא מדרך, השם ירחם. יש גם כאלה, לצערנו. היו מזכה את הרבים, היום הם טועים על הראשונות, השם ירחם. זה נורא והיום. נורא והיום. כמה אנשים מסכנים, מסכנים, מסכנים. זה השטן לקח אותם פרויקט והפיל אותם. אבל כמה אדם צריך לבוא, וזה מה שהזוהר שמה בהמשך אומר. אם האדם היה יודע כמה זה מעלה לבוא ולחזור בתשובה, היה רץ אחרי זה כמו משוגע. משוגע! להחזיר יהודי אחד 70 שנה. היום יש לנו ברוך השם כל כך הרבה מדיה, כל כך הרבה אפשרויות לבוא ולזכות את הרבים. לפעמים בן אדם מזכה את הרבים, מגיע לבית, יש לו כאבים, יש לו איסורים, יש לו הפרעות, לפעמים האישה, לפעמים הילדים, לפעמים העצבים, לפעמים השטן, לפעמים... אדוני, אתה החזרת יהודי אחד בתשובה, אתה צריך ללכת ולרוץ ברחוב כמו משוגע, משמחה. לא כדאי שתעשה את זה, כי זה בטח יפריע לך אחר כך ליהודים האחרים להחזיר בתשובה. אבל בעצם הדבר הזה, לא, אין אדם יותר מאושר ממך בעולם. למה? כי אתה בעצם הצלחת להשיב את הבן של המלך למלך. אין דבר יותר גדול מזה. וזה הערובה בטוחה שהזוהר מבטיח. הפסוקים מבטיחים. המדרשים, דברי חז"ל, ראשונים, אחרונים, כולם, כולם, כולם. אם אתה תעשה את זה, יהיה לך חיים טובים, יהיה לך בנים טובים, יהיה לך בנים צדיקים, יהיה לך שפע, יהיה לך בלי סוף, בלי סוף, בלי סוף. ובאמת, כל פעם שבן אדם בא ועושה, לא משנה איפה, אתה יכול לבוא ולתפוס יהודי ברחוב, להחזיר אותו בתשובה.
מה קורה בדבר הזה? ברחוב שדיברת איתו, הכנסת שם קדושה. חזוניש. פעם אחת הוא היה במקום שהיום זה, יש תחנת מוניות שם בבני ברק, ברחוב עזרה. אז לפני שזה היה בני ברק, היה שם הכל פרדסים. יום אחד החזוניש עבר שם, עם העוזר שלו, עם המשמש שלו, אחד התלמידים שלו, אמר לו, אני מרגיש פה קדושה עליונה. לא יודע מה זה, מה יש פה? הוא בירר שלפני כן כמה בחורים מישיבת פולוביץ' עברו שם, ישבו ולמדו תורה. חזוניש הרגיש את זה. יש קדושה בכל מקום. כל מקום שאתה הולך, אתה בא, אתה מפיץ תורה, מלמד תורה, לומד תורה, אתה בא ואתה... המקום הזה מושפע לטובה. היה יהודי אחד צדיק, רבי שמואל ונטרוב. הוא יום אחד הלך לקברות צדיקים בווילנה, היה בקבר של הגאון מווילנה ועוד כמה זה, והגיע לאחד הבתי כנסיות הלא מפורסמים בווילנה. כשהוא בא להתפלל, הוא הרגיש פתאום התעוררות וקדושה עליונה. הוא התפלל כאילו הוא נמצא עכשיו בכיפור של נעילה, מנחה רגילה. אחרי שהוא גמר להתפלל, הוא שאל, מה זה הבית כנסת הזה? אמרו לו, לא יודע, זה בית כנסת שאף פעם אין פה מניינים, רק עכשיו לכבודכם שבאתם, לך תשאל את אחד הזקנים פה, אולי הוא יודע. שאל שם את אחד הזקנים, אמר, יש לי אבא שלי, אולי יודע. לקח אותו לסבא הזקן, אמר, כן, איזה בית כנסת, רחוב זה וזה, זה בית כנסת שהגאון מווילנה היה מתפלל בו. אומר לו, תגיד לי, אתה יודע אולי איפה הוא היה מתפלל בבית כנסת? אומר לו, בדיוק בפינה הימנית, בזה, שם, בצד, צפון, בדיוק איפה שהוא התפלל. 200 שנה אחרי שהגאון מווילנה התפלל, הוא הגיע למקום, הוא הרגיש התעוררות נוראה. למה? יש קדושה במקום. מנגד, יש גם השם מרחם, כוח של תומה. אדם לפעמים אומר, עשיתי עבירה, ביג דיל, אז פה אוכל, בסדר, אני אחזור בתשובה אחר כך. אתה שרת התומה בעולם. יש סיפור נדיר שלא ידוע. הבעל שם טוב היה לו הרי עגלון אלכסי. אלכסי הזה, ככה השם שלו. אלכס, היה עגלון רוסי נוצרי, ראה ניסים ונפלאות, אבל לא יער. חמור, נשאר חמור. הבעל שם טוב היה פשוט אומר לו כל פעם, תסתובב, תיתן את הגב לסוסים, הסוסים יודעים איפה ללכת. והסוסים היו עפים באוויר. היה להם קפיצת הדרך. קפיצת הדרך. ממקום למקום, הבעל שם טוב היה עושה פעילות בכל רחבי רוסיה, בכל רחבי פולניה. היה עובר, מגיע ממקומות למקומות, ואלכסי הזה יודע, יצאנו לפני 20 דקות, איך עברנו את כל רוסיה? והוא נשאר טיפש. יום אחד הזה, אלכסי הגיע לאיזה מקום, ביער, הוא מסתובב לבעל שם טוב, אומר לו, אני חייב להרוג אתכם. אותך ואת כל התלמידים. תתכוננו למוות. אמר לו, אבל שם טוב, בסדר, בסדר, אין בעיה. אנחנו מתכוננים, רק פה תתקדם עם העגלה בפנים, לתוך היער, שלא יגלו אותך. אמר לו, אתה צודק. נכנס לתוך היער, 50 מטר משם, פתאום אלכסי בוכה, סליחה רבי, סליחה, לא התכוונתי! סליחה, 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 מתחיל לפקוט נשק את הרגליים של הבעל שם טוב, וזה... תלמידים אמרו לו, מה זה, נכנס בו דיבוק? מה זה זה? אבל זה אלכסי, אנחנו מכירים אותו 50 שנה. מה זה זה? מה להם הבעל שם טוב, נגיע לבית, אני אספר לכם מה פה, מה קרה פה. הגיעו לבית, אמר להם, תקשיבו, תמיד היה לי חידה על אלכסי הזה. הרי כתוב על אחי, עשיו שונא ליעקב. למה הוא לא רוצה להרוג אותנו עד היום? אמרתי, כנראה, הקדושה שלי ושלכם, התלמידים וכל התורה, זה בעצם עוצר לו את השנאה. אומר, אבל פתאום הגענו למקום, מסתובב אלינו, רוצה להרוג אותנו. התבוננתי לרגע בדעתי, מה זה המקום הזה? אומר, ולפי החשבונים שחשבנתי, זה בדיוק המקום שקין רצח את הבל לפני למעלה מ-5,000 שנה. פה. לכן פה התעוררה בו התאווה של הרצח. נשאר פה תאווה שכל מי שמקום מגיע רוצה לרצוח. אז אפילו אלכסי הזה 50 שנה משרת נאמן, אבל הקדושה שלנו לא הספיקה לבוא ולעצור את תאוות הרצח שהייתה מושרשת בו. מה שקין הרג את הבל. לפני 5,000 שנה. אומר, ולכן מה אמרתי לו? תתקדם, תתקדם, לתוך היער תיכנס. עבר 50 מטר, נגמר התאווה. כשאדם עושה עוונות, אתה משרה תאווה וטומאה בכל מקום. זה לא פשוט אחר כך לתקן את זה. ואם אתה משרה קדושה, אתה מרבה קדושה בעולם, ואשרי הזוכה. יהי רצון שנזכה הלאה לזכות את הרבים, ולא להתייאש, להגדיל תורה ולהדירה, בנחת ובשלווה, אמן כן יהי רצון. בשם השם נעשה ונצליח. שלום וברכה, צופים יקרים. יש לארגון בעזרת השם בשורות טובות, בשורות משמחות, אפליקציה חדשה, הרבה יותר זריזה, הרבה יותר
קל לראות את השיעורים הקדושים של הרב אפרים כחלון, הרב ירון ראובן, הרב חיים כחלון, ועם הרבה חומר, הרבה קידוש השם, וחוץ מזה יש גם אפשרות לזכות את הרבים דרך האפליקציה עצמה, ללחוץ על שר. גם יש מקום בשביל שאלות ותשובות שיכולים לשאול דרך האפליקציה ולקבל תשובה דרך האפליקציה מהרבנים עצמם, ואפשר לתרום, אפשר לזכות הרבים הרבה דרכים. בעזרת השם, תיהנו מהאפליקציה ותזכו למצוות. כל טוב, ברכה והצלחה.